נשיא ברזיל, חברי הטוב, יאיר מסיאס בולסונארו, ברוך הבא לישראל. ידידי הנשיא, אנחנו עושים היסטוריה יחד. פתחנו עידן חדש ביחסי ברזיל-ישראל. בביקור הראשון שלך מחוץ ליבשת אמריקה, אתה מגיע לישראל כדי להביא את היחסים בינינו לשיא חדש. הישראלים אוהבים את ברזיל, את התרבות התוססת, את המוזיקה, את הקרנבל, את האוכל, מעל הכל, את החום והשמחה של העם הברזילאי. ברזיל היא מדינת ענק עם פוטנציאל ענק. אני מאמין שתחת הנהגתך הפוטנציאל הזה ימומש, לא רק עבור ברזיל, אלא גם עבור יחסי ישראל-ברזיל. במסחר, בהשקעות, בטכנולוגיה, בחקלאות, באנרגיה, בתיירות, בכל תחום. אני אוהב ישראל. Prezado irmão Netanyahu, é uma honra voltar a Israel. Meu governo está firmemente decidido em fortalecer a parceria entre Brasil e Israel.